נפתח איתך כתבנו נועם אמיר, ועם הידיעה על כך שהנשיא דחה את בקשתו של אלאור עזריה לחנינה. כן, זה לא יאמן קצב החדשות, הידיעה הזאת כבר הפכה להיות old news, השיח עכשיו הוא הסערה סביב הסירוב של הנשיא ריבלין להעניק את החנינה, או לפחות להקל בצורה כזו או אחרת בעונשו, ובאמת המערכת הפוליטית צוערת, הרשת צוערת בצורה באמת קשה, אני לא זוכר נושא שאלה כל כך כן, הרבה אמוציות בימים האחרונים. מדובר בסיפור שפשוט מפלג את העם לשניים. נכון, לא רק שהוא מפלג את העם לשניים, הוא באמת מחלק אותו לשני חלקים, כי את רואה באופן מובהק את הימין זועם ואת השמאל מחבק את הנשיא, וקורא לזה החלטה צודקת וצפויה. פשוט עצוב לראות שגם בשמאל אנשים חושבים שזה בסדר, שחייל צהל צריך לסיים ככה את האירוע. המשפחה כן. המגיבה ממש ברגעים אלה, מקבלים באכזבה ובצער את החלטת הנשיא. הנשיא יכול היה לשים קץ למסע איסורים נוראי שעובר את המשפחה. היה מקום למידה רבה יותר של חמלה. המשפחה זועמת על כך שאביו של אלאור קיבל את ההחלטה בזמן שהוא היה בתור לבדיקת MRI. כזכור, קיבל הרי אירוע מוחי במהלך הפרשה. המשפחה תמשיך לפעול על מנת להביא לשחרור של אלאור מהכלא בנחישות מוחזבת מאוד מחוסר רגישות של הנשיא. ואני חייב לומר, דנה, בימים האחרונים שוחחתי איתם. והם באמת, הם באמת חיו בתקווה כן, שזה הולך לקרות. מיד אנחנו נשמע את כל התגובות במערכת הפוליטית, אבל קודם נעבור לכתבנו לירן לוי, סמוך לבית משפחת עזריה. בוא תספר לנו לירן על התחושות הקשות שם הערב. כן, ערב טוב דנה מהעיר רמלה, מביתו של הלוחם אלאור עזריה. תחושות קשות כאן בבית המשפחה, כפי שאמרת. הם קיוו שאולי יהיה איזשהו סיכוי שנשיא המדינה רובי ריבלין יחנון ובעצם יקצר את עונשו של הלוחם עזריה. דבר שכפי שאנחנו יודעים לא קרה, וזה באמת הביא לאכזבה מאוד מאוד קשה. חברים ובני משפחה יוצאים ונכנסים מביתם של משפחת עזריה והגיעו לכאן על מנת לעודד אותם. נמצא לצידי דוד, שהוא חבר של משפחת עזריה. אתה עכשיו הרגע יצאת מהבית, מה אתה יכול לספר לנו על המשפחה, על התחושות המשפחה? התחושות קשות, נשיא המדינה לדעתי איבד את הלגיטימיות שלו, הנשיא היה הנשיא של העם, יש אכזבה מאוד קשה, גם מהדרך שבה הוא הודיע, הנשיא שנהנה מהחיבוק של התקשורת השמאלנית בארץ, הוא המחיש את זה בצורה שהוא הודיע למשפחה. במקום להודיע למשפחה בדרכים המקובלות, אז הוא בחר לעשות את זה דרך התקשורת, הוא הוציא הודעה לתקשורת ושום הודעה לא ללוחם עצמו ולא למשפחה. אתה פגשת את אלאור בסוף השבוע האחרון, הוא היה בחופשה, מה אתה יכול לספר לנו על מצב הרוח שלו, על הציפייה אולי שהייתה לו מהיום? הייתה ציפייה מהנשיא, הנשיא שחשבנו שהוא הנשיא של העם. בערב יצאנו גם כן משלחת של כ-30 פעילים, היינו מול בית הנשיא, עברנו לו מסר של פיוס, ביקשנו ממנו לאחות את הקרעים בעם. וזה לא, וכל זה לא עוזר, אני מאוד מאוד מודה לך, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה לך, ואנחנו נשמע דברים שאמר מי שמלווה את המשפחה תקשורתית, שרון גל, הנה. עצוב מאוד שהנשיא מאבד את שיקול הדעת, מאבד את החמלה. זה אותו נשיא שאמר בני עמי בחרו בטרור והחתים עם שלם באמירה אומללה, בוחר עכשיו לתת פרס לטרור ומחליט לא לחון את אלאור עזריה. מה שעוד יותר עצוב זה שאבא של אלאור מקבל את ההודעה דרך התקשורת בזמן שהוא מתכונן לעוד בדיקת MRI. מצבה של המשפחה הולך ומדרדר, ואני מקווה לפחות שוועדת החצי תקבל החלטה הגיונית ונכונה ותשחרר את אלאור מהכלא. הוא לא צריך לשבת שם אפילו עוד יום אחד. כן, תודה רבה לכתבנו לירן לוי. אני חוזרת אליך, נועם, ואל התגובות הסוערות במערכת כן, הפוליטית. כן, נתחיל קודם כל תגובתו של שר הביטחון, שכזכור המליץ לנשיא לחון אותו לסיים את הפרשה. שר הביטחון מוציא הודעה מיד לאחר הודעת הנשיא. אני מוקיר ומעריך נשיא המדינה, אך מביע צער על החלטתו לדחות את בקשת החנינה של החייל אלאור עזריה. לנשיא ריבלין הייתה הזדמנות לשים קץ לפרשה הזו שטלטלה את החברה הישראלית, מעבר למחיר האישי ששילמו החייל ומשפחתו. אני חושב שאולי התגובה יותר מדהימה בסיפור הזה היא באמת התגובה של שרת התרבות והספורט מירי רגב, שאומרת דברים מאוד קשים על הנשיא. בואי נשמע. הנשיא ריבלין פספס את הזדמנות חייו לבצע את התכלית לשמה מיועד מוסד החנינה, לגשר על אותו פער בין הדין הרשמי לבין תחושת הציבור ותחושת הצדק המתבקשת. חייל אלאור עזריה לא צריך היה לשבת יום אחד נוסף בכלא. הוא היה צריך להישפט על פי דין מבצעי, דין משמעתי, אבל בוודאי לא על פי הליך פלילי. הנשיא ריבלין פספס הזדמנות גדולה, הפקיר את החייל אלאור עזריה,
ופגע במוסד החנינה. צריך לומר, שרת התרבות והספורט ותת אלוף במילואים מירי רגב. כן, בהחלט.